אחד הדרכים להראות שאתה אוהב את השם, זה שאם אדם שאתה שונא מצליח ומביא נחת רוח לקדוש ברוך הוא, לא רק שאתה לא נלחם בו, אלא אתה עוזר לו. זה מעלה, בזה יודעים אם אתה אדם שאתה לשם שמיים או לצורך הכרס והגאווה והכבוד שלך. אי אפשר להפריע למישהו שעושה את רצון השם ואת הדבר הכי חשוב, להפריע לו ולהגיד אני אוהב את הקדוש ברוך הוא. זה שקר. מי שאוהב את אביו שבשמיים והוא רואה שבן אדם בעולם מביא לאבא שלו הרבה נחת רוח, איך הוא יעיז להפריע לו? איך? איך הוא לא פוחד מזה שהוא יום אחד יצטרך להגיד לקדוש ברוך הוא, אני השם שנמנע כך וכך טוב בעולם בגלל שכיניתי בו, בגלל שלא יודע מה, בגלל שהוא פגע בי. אפילו אם הוא היה צודק, נגיד שהוא צודק, שאותו אחד באמת פגע בו, אבל כרגע הוא עושה להשם נחת רוח, מביא לו אנשים, עוזר לו, מציל חיים, איך אני אפריע לו אחד כזה?